קדם הפניו בתודה בזמירות להריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. הריני מזמן את פי להודות ולהלל ולשבח את בורי לשם יעוד קודשה ברכו שכינתה בתחילו ורחימו על ידיה ותמיד ונעלם בשם כל ישראל. הריני מקשר עצמי באמירת 10 מזמורים אלו לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו ולכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר קדושים אשר בארץ המה, ובפרט לרבנו הקדוש צדיק יסוד עולם נחל נובר מקון חוכמה רבנו נחמן בן פגד זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל.